ככה נראה אתמול ערב שידורים רגיל בערוץ 20 מרחבת הבימה בתל אביב. עשרות מפגיני הדגלים השחורים תקפו באלימות את מגישי ערוץ 20. למה? כי הם חושבים אחרת מהם. לאן הגענו כשעשרות שוטרים צריכים לעמוד חוצץ ולהגן בגופם על אנשי תקשורת שרוצים לשדר? לאן הגענו שעיתונאים ומגישים חוטפים מכות בגלל דעותיהם? ככה אתם מפגינים למען הדמוקרטיה, אנשי הדגלים השחורים? בשביל זה נאבקתם על הזכות להפגין? פה איבדתם אותי לגמרי. אני זוכרת איך יצאנו כולנו, עובדי ערוץ 20, להפגין כדי לקבל רישיון לשדר חדשות. כי כל מי שלא חשב כמונו, ניסה לסתום לנו את הפה. אני זוכרת איך ניסו כמה חברי כנסת חוכמולוגים לחוקק חוק מיוחד שנתפר למידותיו של ישראל היום, כדי לסגור גם להם את העיתון. ככה לא נלחמים במי שלא חושב כמוכם. ככה לא נראית דמוקרטיה. לא תוקפים באלימות, במכות, בכללות, את מי שלא חושב כמוך. כמה פעמים שמענו ברחבת הבימה, בשידור, תעופו מהעיר שלנו, לכו לשומרון. אז יש לי חדשות לכל התל אביבים שמרגישים שלקחו להם את העיר. גם אני גרה בתל אביב, והיא העיר שלי בדיוק כמו שהעיר שלכם. של החילונים, של הדתיים, של האשכנזים, של המזרחים, בדיוק כמו שישראל שייכת לכולנו. אם לא נלמד לכבד, להכיל ולתת מקום אחד לשני, אפשר כבר עכשיו להכריז על חורבן הבית השלישי. רגע אחרי כיפור, קחו את עצמכם בידיים ותעשו חשבון נפש. מראות כמו שראינו אתמול בהבימה, אסור שיחזרו על עצמם. עשו חשבון נפש, אחרת לא יישאר מהמדינה הזאת כלום.